טוב, בואו נתחיל. אז קודם כל, לפני זה, אני פעם שעברה סיפרתי לכם שאני עושה בתל אביב אחת לחודש סדנה, ושבוע שעבר הסדנה הייתה על הגנת העורף עם תת-אלוף דוביק תמרי. כמו שפה אני מצלם, או אפירה מצלמת ועורכת ומפיצה, ומי שמכם מקבל מני אימיילים, אז הוא מקבל את זה. אז אותו דבר לגבי הסדנאות. עכשיו, נשאלה השאלה פה, למה שלא נעשה את זה בירושלים? ואמרתי שאין שום בעיה. אם יארגנו, אז נעשה. בינתיים היה מישהו מכם, מישהו או מישהם, שדיברו עם מי שמארגן את כל האירועים פה במרכז בגין, אריאל מורלי, אם אתם מכירים את השם הזה. והייתה לי איתו שיחה, הוא אמר לי, תשמע, אמרו לי שהקורס הוא קורס מעניין, שזה בכלל טוב, אבל שגם היו רוצים שתהיה סדנה. ואני מוכרח להגיד לך, והוא חשב שאולי הקבוצה שנמצאת פה תהיה הגרעין. אז זה יכול להיות באמת דבר מעניין, אם זה יעניין אתכם. אז אני אגיד לכם על מה מדובר ומה אני הצעתי להם, ואם אתם, יש לכם קשר עם אריאל מורלי, או עם מנהל מרכז בגין, אז תקדמו את זה. אני גם כן קידמתי, מה זה קידמתי? הצעתי לו את ההצעה. אז הרעיון הוא כזה, לעשות פה סדנת מנחם בגין או סדנת בגין לנושאים לאומיים. נושאים לאומיים זאת אומרת דברים שעומדים על הפרק. למשל, נניח, ניקח דוגמה, טרור הסכינאות. אז בסדנאות שאנחנו עושים בתל אביב מהסוג הזה, בנושא הזה של טרור הסכינאות, אנחנו מביאים לסדנה את האנשים הכי, לא כולם, כי יש כמה אנשים שעוסקים בזה, אבל נניח אנשים הבכירים, אחד מהאקדמיה נניח, אחד שהפעם ראש השבק נניח, ומישהו מצהל, איזה אלוף שעסק בענייני טרור, וחלט, או מהמשטרה, והם מציגים את התזה, נניח באולם הזה או באולם אחר, מציגים את התזה כל אחד חצי שעה, טוען מה זה, מה צריך לעשות וכו' וכו'. הדבר המאפיין את הסדנאות שכל אחד מהיושבים, כל אחד מכם, לא רק כמו שאתם במקרה הזה של הקורס הזה שואלים שאלות, מעירים איזה הערה, אלא כל אחד יכול, מי שרוצה, 5 דקות להביע את דעתו. לא רק לשאול שאלה, אלא להביע את דעתו. מה צריך לעשות, מדוע זה וכיוצא באלה. אחרי זה, אלה שבעלי התזה, הם אחר כך מסכמים, מגיבים, עונים, מוסיפים, כל זה מצולם, נערך, עולה לרשת, ברשת זה נמצא גם ביוטיוב, גם באתר של News One, יכול להיות גם באתר של מרכז בגין, וככה זה, אם אפשר לומר, משפיע על השיח הישראלי. עכשיו, הרי אחת הטענות בכלל ההיסטוריות, בלי שאני מביע דעה, אבל ברור שמרכז בגין זה ימין, נכון? לא צריך להתחסד. ורוב האנשים שבאים לפה, אני מניח גם היושבים פה, שאחת הטענות הרבה פעמים התרבותיות, שהנה השמאל פיתח כל מיני, במשך השנים, לא בשנה אחת, אלא מאז עלייה השנייה, פיתח מערכות תרבותיות למיניהם, בית ברל ואולו, וגם באוניברסיטאות וכו' וכו', והימין במידה רבה הזניח את כל העניין התרבותי. ברור שמי ששולט בתרבות, במידה רבה שולט בתקשורת, ושולט בחינוך, ושולט, ואז גם אותם אנשים בתקשורת ומהחינוך מגיעים גם לתפקידים הבכירים וגם לבחירות, ואז יש איזה מין טענה כזאת שהימין אמנם בראש השלטון, אבל מי ששולט זה השמאל או הדעות של השמאל. ואחת הסיבות בין היתר לזה, זה שרוב האנשים, לפחות בעבר, וגם היום במידה רבה שתרמו לשיח הישראלי, זה אנשים שונים שזה המרכז שמאלה. ואז למשל, נניח רגע, אם יהיה מין סדנה כזאת, ובסדנה באמת יביאו אנשים דעות, כמובן מכל הקשת, אבל פעם לא בלי הטיה שמאלה,
ואולי אפילו עם הטיה קטנה ימינה, אבל גם יהיה שמאל, זה כמובן בין היתר יציג את העמדות הלאומיות מול העמדות, נקרא לזה הליברליות. הליברליות. אז מה הרעיון הכללי בקבוצה שלכם? שאתם תהיו הגרעין, וסביב הגרעין הזה יתאספו עוד, ובאופן כללי, אם זה ינוהל כהלכה, ובסך הכל מרכז בגין זה יכול לנהל את הדברים כהלכה, ויש להם אפשרויות, אז יבואו עוד הרבה מאוד אנשים, וככה תהיה איזה מין תנופה. אז אם הנושא הזה מעניין אתכם, ומתברר שמעניין גם את האיש שמרכז פה את העניינים ומרכז בגין, ואתם מדבר איתו, אז אפשר לקדם את העניין. בסך הכל, חוץ מהפגישה הזאת, יהיו לנו עוד 3 פגישות, אז אפשר משהו לעשות, ואז, כמו שאמרתי לכם, אחת לחודש, לא אחת לשבוע, אחת לחודש, ולא על נושא מסוים מאז מוחמד או מאז האדם הראשון, אלא במקרה הזה, הסדנה, זה על נושאים אקטואליים. טוב, בזה סיימתי. יש מישהו שרוצה להגיד משהו בנושא? לא. אז בואו ניגש לנושא שלנו. כמובן, אני חוזר ואומר, בנושאים שלנו, אם אני מדבר נגיד על מוחמד עכשיו, ויש סביב מוחמד אלף ואחד עניינים ותחומים ואספקטים ופירושים וכיוצא באלה. אז אני עוסק רק בדבר אחד, אבל הדבר הוא נוגע בעוד כמה דברים. בדברים שהוא נוגע, אני נוגע בקצרה מאוד, ודברים אחרים אני בכלל לא נוגע. אבל ברור שיכולים לחשוב אנשים, שלא צריך היה עם זה, וצריך היה פה, וצריך היה להוסיף, ולמעשה אי אפשר לעסוק בכל. בסך הכל קורס מהסוג הזה, זה כמו טעימות בתחום. ואחר כך כל מי שרוצה, אחר כך יכול להרחיב את המחשבה, אבל זה נותן איזה שהם, נגיד, לפותח פתח, או נותן איזה שהם כלים להבין יותר טוב בצורה יותר רחבה, את הצד, נקרא לזה, המבצעי, של הטרור, או של המלחמה של האסלאם במערב. טוב, אז עכשיו, היום אנחנו חוזרים אחורה למוחמד. למה מוחמד חשוב? קצת גם דיברנו על זה בעבר, היום אנחנו יותר נתמקד. אבל אנחנו תכף נגיע לזה. אבל אני אגיד משהו, ואני אחזור על זה אחר כך יותר בהרחבה. אפשר להגיד, מוחמד היה במאה השביעית, מאז זרמו הרבה מים בפרט ובחידקל, ואני יודע מה הייתה, עוד בנאות המדבר, בחיג'אז, מה אנחנו מתעסקים איתו? הבעיה היא לא אנחנו, הבעיה היא המוסלמים. ומנקודת מבט המוסלמים אפשר להגיד שהם בגדול, כמובן שבתוך המוסלמים יש כל מיני זרמים וכל מיני דעות, לא רק שיעים וסונים, אלא בתוכם תת ותת ואגף כזה ואגף אחר, ויותר קיצוני ופחות קיצוני. אבל יש כמה דברים יסודיים. ואחד הדברים היסודיים זה שמוחמד הוא לא רק הנביא האחרון, אלא כל מהלכיו כיוון אותו אללה. עכשיו כבר דיברתי על זה פעם, שגם אצלנו, אצל היהודים, יש השגחה פרטית. אבל בהשגחה הפרטית יש לאדם הרשות נתונה. שם הרשות לא נתונה, בוודאי לא נתונה לגבי מוחמד. למשל, אם אנחנו רוצים להשוות נביא קודם למוחמד, זה נניח משה רבינו, שהם כמובן המוסלמים מקבלים את כל הנביאים שלנו רק. הנביא מוחמד הוא האחרון. משה רבינו כמובן הקדוש ברוך הוא אפילו אמר לו מה לעשות, אבל אחר כך היו לו החלטות שהוא החליט, וחלק מההחלטות היו בניגוד, והוא גם חטא וקיבל עונש ולא הגיע בסופו של דבר לארץ ישראל. למה זה חשוב היום? כי מנקודת מבט המוסלמי, מוחמד הוא המודל. זאת אומרת, אנחנו צריכים לנהוג כמו שנהג מוחמד. גם בתחום האישי, אבל בתחום האישי לא כולם כאלה צדיקים, במובן, לא במובן היהודי, במובן המוסלמי כמו מוחמד, אבל במובן הקולקטיבי, זאת אומרת, ניהוג החברה וניהול הצבא, כמו שהיה איתו, ככה אנחנו צריכים לנהוג. לכן, אם אנחנו רוצים להבין את אבני היסוד, וכמו שאמרתי לכם באחת הפגישות הקודמות, שהחשיבה הפילוסופית בכל תחום, גם בתחום הזה וגם בתחומים אחרים, זה לנסות להבין את אבני היסוד. אם אתה מבין את אבני היסוד, אתה גם יכול להבין את הנגזרות ואת ההתפתחויות, אבל בלי אבני היסוד,
אתה למעשה, די, התמונה היא די מורפלת ואתה לא יכול להגיע להתקרב למציאות. אז אם רוצים להגיע לאבני היסוד, בוודאי בתחום הצבאי, צריך, אם אפשר לומר, לחזור למוחמד, ופחות או יותר התקופה של החליפים. אבל בואו נלך כמה דברים. זה מובן, כל עוד האסלאם הצליח. אבל במאות האחרונות האסלאם נכשל, צבאי, זה מה שאתה אומר. למה אין תנועות רפורמטיות בתוך האסלאם? זה בדיוק מה שהוא אמר. לא, תראה, אנחנו נגיע לזה, אבל אנחנו עכשיו, הזהרתי אתכם בתחילת דבריי שאני לא עוסק באסלאם, אלא רק בצד הצבאי. כמובן שלאסלאם יש אספקטים אחרים, שאחד מהם אמרתי, אבל אני אעסוק בהתנהגות הצבאית של מוחמד, או בהתנהגות, נקרא לזה, הטרוריסטית של מוחמד. ואם אנחנו באים ואומרים שהטרור הוא נגיד דבר שלילי, אבל מנקודת מבט האסלאם, הטרור הוא לא דבר שלילי, למה לא? כי מוחמד היה טרוריסט. ואם מוחמד הוא המודל, ואנחנו באים ואומרים למשל, נגיד, רצח מתועב, יש מין מושג כזה, איזה מוסלמי או ערבי, בדרך כלל רוב הערבים מוסלמים, אז, אבל יש גם לא מוסלמים, אבל הלא מוסלמים, בהרבה פעמים המוסלמים עוד גם, אותם גם בהם פוגעים. אז אנחנו אומרים, אסור רצח מתועב. למה? כי בעינינו, טרור זה איזשהו דבר שלילי. בכל אופן, יכול להיות שבאים אנשים כל מיני ואומרים שהיו יהודים גם בעבר טרוריסטים, אבל אוקיי, אנחנו אבל, אפשר להגיד, באומה דינמית. זאת אומרת, יש כל מיני שינויים והתאמה למציאות וכיוצא באלה. אצלם, מוחמד טרוריסט, נגיד, אם הייתם אומרים, אתם זוכרים, היה פעם ויכוח גדול עם שולמית אלוני לגבי יהושע בן נון, הוא כן מודל או לא מודל, אז באו ואמרו, הנה, כמו יהושע בן נון, אמרה לו שולמית אלוני, מה פתאום כמו יהושע בן נון? אנחנו לא היום יהושע בן נון, אנחנו אחרים וכו' וכו'. טוב, יש ויכוחים. שם לא, שם מה שעשה מוחמד, כזה ראה וקדש נקרא לזה, כראה ותעשה. לכן מבחינתם, וזה מה שבעצם אתם שואלים את עצמכם, מה התזה המרכזית של הקורס הזה? התזה המרכזית של הקורס הזה, שהטרור זאת צורת הלחימה האופיינית של המוסלמים. אתה בא ואומר שהנה הם נכשלים. אז אני בא ואומר, בטרור הם לא נכשלים. בטרור להפך, הצלחה אדירה. לא, בצבאות סדירים. בזמן מוחמד הם כבשו. גם על זה נגיע לזה, נגיע לזה. נגיע לזה, על זה יש כל מיני מחקרים, ולא כצעקתה. חלק גדול ממה שאנחנו אומרים, הצבאות הסדירים שלהם, כמו קרב כזה או קרב אחר, קרב הירמוך וקרב אחר, זה מיתוסים שהגזמה גדולה וחלק הדברים לא היו ולא נבראו. זה מקובל עליהם. אם הטרור זה הדרך הבסיסית, העקרונית שלהם מאז מוחמד, והיום כשאנחנו נלחמים בטרור כאן היום, בימינו אלה, אז הגישה שאומרת שצריך לתפוס את הטרוריסטים, היא מוטעת לחלוטין. כי כולם דוגלים בזה, ואם אתה תופס את העשרה או העשרים או מאה, בכלל לא פתרת את הבעיה. ודאי שלא. כי המלחמה היא נגד כולם. אף אחד לא אומר שפתרת, באים ואומרים צריך לייבש את הביצה. השאלה היא, מה זה, אם אתה תופס כמה יתושים, אז מה, גמרת עם הקדחת? לא, צריך את הביצה לייבש. השאלה, מה זה לייבש את הביצה? ועל זה יש דעות שונות. יש אומרים, פשוט צריך להשמיד אותם, אבל בסדר. יכולים להשמיד, אפשר לגרש. תראה, זה לא פשוט. אתה צריך, אני אומר לייבש את הביצה. עכשיו, אם אתה מדבש את הביצה, אתה משמיד את היתושים. להשמיד אותם? עכשיו תשמע, בכל זאת, את העמלקי אמרו שצריך להשמיד. עכשיו, בוא נניח רגע שהם העמלקי, אבל אנחנו לא ימי שמואל הנביא, אנחנו כבר תקופה אחרת. עכשיו, נניח שיש יהודים או אחרים לא יהודים שרוצים להשמיד אותם, אבל יש מספיק כוחות היום במערב לפחות, לא באפריקה. גם את הסינים זה לא כך מפחיד עניינים של השמדה, גם לא את הרוסים, אבל במערב שהוא הדומיננטי, וזה מה שהתחלנו את הקורס הזה, שב-400 השנים האחרונות או 500 השנים האחרונות, בכל אופן, מי, אפשר להגיד, התקופה החדשה, הרנסנס והלאה, ובעיקר המאה ה-17, הדומיננטי זה המערב. ובמערב, אם אתה בא ואומר שהפתרון הוא השמדה, המערביות
היא אנטי השמדה. זה בעצם מהבחינה קונספטואלית. עכשיו, כשאתה אומר אנטי השמדה, אז יש קצת יותר וקצת פחות, יש הבדל, נניח, בין שוודיה לבין ארצות הברית, אבל בסך הכל היא אנטי השמדה, ולמה בין היתר, למה? כי הבסיס הרוחני של המערביות זאת הנצרות. והנצרות זה יהודי שהגיע למסקנה שעם הרומאים אי אפשר להילחם, וזה בזבוז זמן להילחם ורק יגרום לנו נזק, ונתן את הלחי השנייה, ביג דיל, אבל נמשיך בתורה שלנו. כמובן אותו יהודי, שמו ישוע, ישו לא קיבלו אותו, וכך הוא התפשט, וישו הוא, זה לא אומר שהנוצרים בהיסטוריה לא נלחמו, נלחמו. אבל הבסיס, נקרא לזה, הרוחני שלהם, היא שהמלחמה היא דבר פסול. הבסיס הרוחני של היהודים, שהמלחמה היא... שאין ברירה, צריך לעשות אותה. זה לא מטרה להילחם. הבסיס הרוחני של המוסלמים, שהמלחמה היא דבר חיובי, ובתוך המלחמה, הטרור. ועכשיו, אחרי שנתתי סיכום כללי, אפשר להגיד על רגל אחת, אז אפשר לסגור את הקורס, אבל בכל זאת, צריך עוד לקחת כמה פרטים. הרי אתם יודעים שאלוהים נמצא בפרטים הקטנים. זה אומנם פתגם צרפתי, אבל מקבלים אותו. שטן נמצא בפרטים. סליחה? שטן, גם השטן נמצא פה, יש מקום שהשטן לא נמצא. טוב, אז אני בא ואומר מוחמד, נתחיל עם מוחמד. לא כל דבר שכתוב פה אני אדבר, אני אדבר רק על חלק מהדברים, ואם אני אדבר על הכל, אז רק על זה עד השעה כבר, כבר לא נשאר שעה וחצי. אז הדבר המעניין, חלק מהדברים שאני אגיד היום כבר אמרתי פה ושם, ועכשיו זה יהיה יותר מרוכז. הדבר המעניין הוא שכל האימפריות של העולם הקדום, בבל, מצרים, אשור, יוון, את החיג'אז, זאת אומרת את החיג'אז, לא הצליחו לכבוש. לא הצליחו לכבוש. לא הצליחו או לא היו מעוניינים? לא היו מעוניינים. קודם כל, אימפריות רוצות לשלוט על כל גרגיר שנמצא על כדור הארץ. זה מין חשיבה אימפריאלית. מה שקוראים לפעמים להבדיל, אני אומר את הכל בלי שאני נכנס לדיון, נגיד יש היום דבר כזה שנקרא קפיטליזם חזירי. אז מצד אחד התברר שבלי קפיטליזם אי אפשר, אפילו רוסיה נעשתה או סין נעשתה קפיטליסטית. אבל מה באים ואומרים המתנגדים נגיד ממשיכי השמאל או ממשיכי הקומוניזם? שלא יהיה חזירי. מה אתם מתכוונים חזירי? חזירי זאת אומרת, נגיד, שרוצים לשלוט על הכל, שרוצים לבלוע את הכל. זאת אומרת, יש איזה מין דבר, איזה מין גן אימפריאלי. והגן האימפריאלי, כמו שאמרתי לכם בתחילת הקורס, לפי עקרון השרידות, בשביל לנטרל איומים, לכאורה אתה צריך לנטרל את כל האיומים. אם אתה מנטרל את כל האיומים, אתה צריך לשלוט בכל מקום. עכשיו, יש כאלה שבאמת לוקחים את זה ברצינות, יש כאלה שפחות, יש כאלה שהולכים לכיוון שני, ברור שהמגוון הוא גדול מאוד. אוקיי, אז מה שלא יהיה, היו ניסיונות. למשל, ניקח לזה, מוחמד נולד ב-570, ומי יכול להגיד לי, יש פה איזה קצין, אתה חייל, ואתה גם קצת עוסק בנושאים האלה. איך נקראת השנה שבה נולד מוחמד? בדיוק. לא, עכשיו אתה אל תגיד, מישהו אחר יגיד. למה השנה שבה נולד מוחמד נקראת שנת הפיל? למה פיל? כי באותה השנה האתיופים ניסו לכבוש את החיג'אז עם פילים. עכשיו, אבל ניסו ולא הצליחו. עכשיו, בוא, זה מעניין אפילו מהבחינה המיסטית, נגיד, המקובלית. הרי יש ביהדות זה נקרא בניסטה. יש כל מיני דברים בניסטה. לאיפה נולד מוחמד? מוחמד נולד לשנה של מלחמה. איזה מלחמה? מלחמת הפיל או מלחמה אתיופית. להבדיל אלפי הבדלות, אני יכול להגיד על עצמי גם. נגיד, למה אני כל כך מתעניין בנושא מלחמות? בין היתר, כי נולדתי ב-1940, שזה מלחמת העולם השנייה. נולדת במלחמה? נולדתי במלחמה גם כן עכשיו. אתה נולד במלחמה, אז אתה חושב על זה, זה נראה לך איזשהו דבר
הדבר המרכזי ביותר, ככה אני חושב באמת, אבל לפי דעתי מי שלא חושב ככה לא מבין את המציאות, אבל יש אמרים, בסדר, יש גם אפשרות אחרת, לפחות עיניים נפתחו מזה. אני יכול להגיד לכם, בבחינת רק על עצמי לספר ידעתי, שאחד הזיכרונות הראשונים שלי בחיי זה שיחות עם סבא שלי מרוסיה, הוא בא מרוסיה לישראל, אבל ישבנו סבא שלי ואני, שהייתי מתחת לגיל 5. למה איך אני יודע שמתחת לגיל 5? כי כשהייתי בגיל 5 הסתיימה המלחמה. ועוד בזמן המלחמה היה דיון בין סבא שלי ושלי, האם נשיא ברית המועצות צריך להיות קלינין או סטלין. זה אחד הזיכרונות הראשונים שלי. אז תראו, אם לא, נגיד גיל 4.5, אתה יודע מה, מה זה חשוב? אבל אם אדם בגיל 4.5 זה מה שהוא חושב, אז זה נותן לכם שוב איזה רקע על מה כל הזמן מלחמות ומלחמות ומלחמות, וכל הזמן לראות את האספקט המלחמתי של העניין הזה. אוקיי, אז דבר אחד, יש לנו פה מקום, אין כמעט אפשר להגיד בהגדרה, אין על כדור הארץ איזשהו מקום שלא נכבש, שמישהו כבש אותו. אין מקום שלא נכבש, למשל ארץ ישראל, אולי ארץ ישראל היא המקום שהיו יותר מקום קטן, יותר מלחמות מכל מקום אחר. בחיג'אז, לא כבשו אחרים, היו מלחמות, אבל איזה מלחמות היו? בין שבטים בדואים. והשבטים הבדואים, הלחימה שלהם הייתה לחימה טרוריסטית. זאת אומרת, אפשר להגיד, פה גנבו משהו, ופה ייקו משהו, ופה הרגו מישהו, אבל כשהרגו מיד נתנו כופר בשביל שלא תהיה מלחמה. כי התפיסה הבדואית העתיקה, החיג'אזית, שאין לנו יכולת להילחם, וצריך לעשות את הכל כדי לא להילחם, אבל מצד שני, החיים שם היו כל כך קשים, שמדי פעם היה צריך לעומר ללכת לגנוב, או אם אתם רוצים למכה ללכת לגנוב, או קצת לשדוד, או קצת להעלות את הצון על איזה מקום של תבועה. למשל, נגיד, היו שם שבטים יהודיים בחיג'אז, והשבטים היהודיים במדינה היו חקלאים, אז בסדר, היו חקלאים, והשבטים באו וקצת הפריעו להם, וקצת גנבו וקצת עדדו. אז העניין היה פה ככה, מלחמות לא היו, טרור כן היה, ואנשים היו עזי נפש. עכשיו אני רוצה לתת בעניין זה תזה כללית, שקשורה כללית בכלל, ובייחוד בנושא המוסלמי בדואי. מנקודת מבט אבולוציונית או דתית, שזה לא רחוק כל כך, כמו שאמר הרב קוק הראשון, ההתפתחות שלנו, הבריאה שלנו, המבנה שלנו, הוא מבנה של, נקרא לזה, חיים קשים. חיים בתנאים קשים, שאתה צריך לשרוד בתנאים קשים. וכשאתה שורד בתנאים קשים, אתה גם נעשה קשוח. ואתה יכול לעמוד בתנאים קשים, ואתה יכול גם, אם אפשר לומר, נכון להילחם, כי אם לא תילחם, לא תשרוד. אפילו נגיד לא בין בני אדם, אז להילחם עם עריות, או להילחם עם זאבים וכו' וכו'. ככל שאתה נגיד מתפתח יותר, וככל שאתה חי בחברת שפע יותר, ככה אתה פחות קשוח, ככה אתה יותר מפונק, ככה אתה פחות מוכן להילחם, וכשאתה פחות מוכן להילחם, אז מי שרוצה להילחם איתך זה מושך אותו אפילו. כמו העניין שאלה אותי גברת אחת פה היום לגבי המערב או לגבי אובמה. אז ברור, האמריקאים בתקופה של בניית האומה האמריקאית, נגיד במערב או נגד האינדיאנים, היו לוחמים גדולים, היו לוחמנים, וגם החיים היו די קשים בסך הכל. לעומת זאת, כשאתם מדברים היום על האמריקאים, בסדר, לוקחים בעיקר את השחורים כדי שילחמו להם. אבל לאחרים, מה פתאום נילחם? למה אני אומר את כל זה? כי אם אתם לוקחים, למשל, את המדבר, את החיג'אז, זה היה מקום שהחיים היו קשים. אנשים היו קשוחים, הם היו מוכנים, אם אפשר לומר,
לחיות בתנאים מאוד קשים, וכולם היו, אם אפשר לומר, ססים אלי קושי, והיו מוכנים לעמוד בתנאים קשים. ולכן במקום הזה טבעי שהנושא הזה של הלוחמנות והטרור והכלי הזה, החשיבות שהמלחמה היא זאת שתביא לנו כל מיני הישגים וכו' וכו', זה דבר ששם מתפתח. יש פה עוד כמה דברים נוספים ששמתי, אבל זה לא, זה מי שקרה קרה, ובואו נמשיך הלאה. כמו שכבר אמרתי, הוא נולד בשנת אפיל, ב-570, זה אז פלש צבא מאתיופיה לחיג'אז על גבי טילים. משמע, נולד תוך כדי מלחמה. עכשיו, מה שאמרתי בהתחלה היום, שהעיקרון המוסלמי, את מוחמד ננחה אללה, כל מה שעשה מושלם, והוא דמות לחיקוי בלא התאמה למסיבות. דמות בלא התאמה למסיבות זה דוגמטיזם. זה דוגמטיזם. אתה שאתה הערת, גם יש לאחרונה התפרסמו כמה מאמרים על זה, דן שפטן ואחרים, שמיר, שהנה הערבים נכשלו בכל דבר שהם עשו. הם מפגרים. אפשר להגיד באופן כללי, קודם כל, אחת הטענות של הערבים, ולא רק הערבים, תשמעו, גם בציבור הישראלי יש אנשים, נקרא לזו, יש תפוצות שהיו יותר מפותחות ותפוצות שהן פחות מפותחות. ואז באו ואמרו, הציונות, בין היתר, מה הייתה הציונות, שיש עכשיו ביקורת על זה, שעל כולם כפו את התרבות, נקרא לזה, האירופית. במקרה זה לא ככה מערב אירופית, אלא המזרח אירופית. נגיד הפולנית. אבל גם פחות או יותר בן גוריון. אבל באים עכשיו נגיד המזרחים ואומרים, מה פתאום? התרבות שלנו היא תרבות גבוהה. והתרבות במרוקו הייתה תרבות מאוד גבוהה, והספרות הייתה מאוד גבוהה, והרוחניות הייתה מאוד גבוהה. אז אחד הדברים ששואלים, אבל כמה פרסי נובל קיבלו יהודים ממרוקו או מרוקאים לא יהודים? זאת אומרת, בין היתר השאלה היא, מה אתה מעריך? האם אתה מעריך את המדע והטכנולוגיה, ואז במובן הזה הם פרימיטיביים, אבל חברים, באים המוסלמים ואומרים כל זה להפך, זה אפילו חטא קצת, זה רק מזיק בכלל. לנו יש את הצד הרוחני שלנו, והצד הרוחני שלנו הוא עולה בהרבה על, על המערב. המערב הוא איזה מין תרבות שוקעת, תרבות של פשע, תרבות של... של חוסר כבוד לכל מיני דברים, ואצלנו להפך, אנחנו, תיקחו למשל את איראן. איראן, היתולות האלה, הם חושבים שהתרבות שלהם היא הרבה יותר גבוהה מהתרבות המערבית, ולהפך, צריכים לחסן את השטן הגדול ארצות הברית והשטן הגדול ישראל, כדי שלא יפתו את האיראנים לעבור למין תרבות מושחתת, נניח, ככה הם חושבים. עכשיו, מנקודת מבט זאת אפשר לומר שהם דוגמטיים. וברור שמי שהוא דוגמטי בהגדרה, או כמו שאומרים אקס דפיניציו בלטינית, זה שאתה לא מתאים את עצמך לנסיבות. זאת אומרת, הדוגמטיזם טוען כאילו, האמונה הדוגמטיסטית, הגישה הדוגמטיסטית, שהערך שלנו, מה זה דוגמטיזם? דוגמה. הדוגמה שלנו היא נכונה תמיד, היא קיימת. אבל כיוון שהמציאות דינמית והדברים משתנים, אז בתחום שהדברים משתנים, בתחום הדינמי, הם באמת ביותר נמוכים. אבל כמובן שהם אומרים שבתחומים האחרים אנחנו יותר גבוהים. מה שלא יהיה, יש יתרון אחד למה את... בואי שבי. שבי, אל תתביישי. יש יתרון אחד מוחלט לדוגמטיזם, וזאת האמונה. והאמונה, חברים, היא כוח. היא כוח. כשאתה מאמין, אתה למען האמונה. וברוח האמונה מוכן לעשות דברים שאם אתם רוצים דוגמה משייקספיר, ש...
שהמלט לא היה מוכן לעשות. המלט אמר לי, לחיות, לא לחיות, זאת השאלה, אני כן אתנקם, אני לא אתנקם ברוצח של אבא שלי וכו'. מנקודת מבט בעל האמונה אין ספק, אין ספקות. מה שפוגע באמונה או מה שמובילה אותך האמונה, את זה אתה עושה. וזה הדוגמטיזם, והדת, נגיד האסלאם ככלל, היא דת דוגמטית, שבהם יש כאלה ויש כאלה, כמו בכל דבר, אבל פחות או יותר, זה מסביר את הדברים. עכשיו, מוחמד נולד לשבט קורייש, שהיה שליט במכה, ובעצמו היה ממשפחה מכובדת, אבל הייתה בעיה. אבא שלו, אם אני לא טועה, נולד לפני שהוא, נפטר לפני שהוא מת, זה אבא או אמא? אבא נדמה לי. האמא... חייב להיות אבא. האמא, נכון, לפני שנולד, נכון. האמא, נכון? לא, יש לפעמים שמתה והמוצאים, בניתוח. האמא נפטרה כשהוא היה בגיל צעיר, והוא גדל אצל הדוד שלו. וגם פה יש לכם איזה מין משהו כזה של מצד אחד, ככה משפחה מכובדת, הכבוד שהיה בשעתו במכה. ומצד שני, היה בכל זאת בלי אבא, בלי אמא, ויש כאלה, יש מין ביטוי כזה, שמה שלא שובר מקשיח. זאת אומרת, האיש נעשה יותר קשוח, ואפשר להגיד באופן כללי שהוא גם היה אינטליגנטי מאוד. זה אין מה לעשות, אדם מאוד אינטליגנטי, וגם קשוח, וגם בתרבות הזאת שאנחנו מדברים, וגם מלחמות, וגם הטרור, ובסך הכל, בחיג'אז היו יהודים והיו נוצרים. וברור שמהם אפשר, וחוץ מזה הוא היה מלווה שיירות, ואחר כך התחתן עם איזו עשירה שבעצמה הובילה שיירות, וכל הדברים האלה הוא נחשף, אם אפשר לומר, לתרבות היהודית ולתרבות הנוצרית. בגדול, בלי שאני נכנס, ואני גם לא מומחה גדול, למרות שבדוקטורט שלי עסקתי בטיעון הדתי, טיעון הדתי, תראו, בתהליך הדחיקה בישראל. זה הדוקטורט, ככה. אז אני קצת, בכל זאת, יש לי איזה נגישות לזה, וכמובן, בשביל לעשות דוקטורט, עסקתי בנושאים בדתות, ומי שמכם שמע את השם הזה, הוא גם נפטר לפני לא מזמן. היו לי שני מדריכים. אחד מהם פרופסור צבי ורבלובסקי, שהוא נחשב למומחה עולמי בעניין של דת משווה. ובתחום נקרא לזה המדע המדינתי, אחד שהיה חבר ועדת, נוער ועדתי, לא טירקל, הוועדה הזאת של מלחמת לבנון השנייה. וינוגרד. נו, יחזקאל דרור. אז היה לי גם יחזקאל דרור מצד אחד, גם ובלובסקי מצד שני, ופחות או יותר השילוב של מדינה ודת. וזה פחות או יותר, לא, בלי כבוד. לא באיזו אוניברסיטה ברומניה או בלטביה, באוניברסיטה העברית, פשוט באוניברסיטה העברית. אז הנושא, מה שאני יכול לבוא ולומר לכם, זה, יש פה איזה פלא. מוחמד הצליח ליצור דת שהיא מושכת, היא מפתה. אני לא יכול להגיד לכם למה היא מפתה, אבל היא מפתה את האנשים שרע להם. ואנשים שרע להם הם בעצם, אפשר להגיד, הגורם שמשתתף, המהפכני נקרא לזה, כי הם רוצים לשנות את המציאות. והנה תראו בארצות הברית, לא מעט אנשים, קושים ולא קושים, מתאסלמים. אתה שואל, מה אתם מתאסלמים? יש פה משהו שמושך. כנראה משהו פשוט, ובעיקר, הרי יש איזה מין תפיסה, מהו הבן אדם? אז יש אחת הגרסאות, האדם זה יצור שמחפש משמעות. אבל צריך משמעות פשוטה, לא מורכבת מדי. והדת המוסלמית נותנת לחיים משמעות פשוטה. זאת אומרת, אנשים מרגישים בתור מוסלמים שחייהם מלאים. ומוחמד הצליח פה הצלחה גדולה איתה. לא כמובן, אלה שחוקרים את האסלאם אומרים לא מוחמד, אלא הממשיכים של מוחמד, כי הוא בכלל לא כתב שום דבר, אלא אחרים כתבו, ובכלל לא ברור אם מה שכתבו זה מה שהוא אמר או לא אמר. אז אוקיי, אבל אותו דבר אפשר להגיד גם על ישו. גם ישו לא ברור מה הוא, מה אחרים, מה פאולוס וכו'.
אבל נחזור שוב לעניינים ה... נקרא לזה הצבעים. אם כי הכל קשור. עכשיו, מוחמד התחיל להפיץ את הדת שלו. וזה מה שאמרתי לכם גם לגבי הסדנה פה. וזה מה שבשעתו דיברנו על ועדת שרנוס בפרוסיה בתחילת המאה ה-19. קבוצה קטנה, אבל הקבוצה הקטנה, אם אפשר לומר, מאמינה בדרך, ולאט לאט זה מתפשט ומתפשט. אם הפרפר, אפקט הפרפר יכול להרוס את ארצות הברית, אז קבוצה קטנה בוודאי יכולה להרחיב. גם כל הציונות התחילה מקבוצה קטנה. אז הייתה, אז הוא התחיל ככה להפיץ את הדעות שלו, ובשלב מסוים נמאס לאנשי מכה וגרשו אותו. עכשיו, יש איזה עניין אצל המוסלמים, וזה עניין הנקמה. נקמת הדם ועניין הכבוד. למשל, אנחנו, או אמריקאים, נגיד להבדיל, כמעט אפשר להגיד חסרי כבוד, או בתחום הצבאי, אני לא אומר, בכלל, ההיגיון לא מתחשב בכבוד, אלא מתחשב במה הדבר הטוב ביותר לעשות. ואם אתה צריך לספוג, או אתה צריך להכיל איזו פגיעה, לא נורא. תראו עכשיו את פוטין, הוא לא מוותר, זה כבר סיפור אחר, אבל אצל הערבים זה הרבה יותר. זאת אומרת, בין היתר, אם ניקח את מוחמד, גירשו אותו, ועל זה הם עוד ישלמו אלה ממכה. ועניין הכבוד, כשאתה פוגע בהם, אז זהו זה. זאת אומרת, אם נחזור אלינו, כי בסופו של דבר מה שמעניין אותנו, זה מדינת ישראל והפלסטינים, חברים, אנחנו פגענו בהם ב-48, ולא יעזור שום דבר. הם לא יסלחו לנו, ואצלם יש, בייחוד אצל הבדואים, 10 דורות עד שהם מוכנים, לא יסלחו. הם נפגעו, פגעו מאוד. ויש אפילו תפיסה שאנחנו ביניהם היינו, אני, תסלחו לי, יש פה כמה שיודעים ערבית, הערבית שלי היא א', אני מעט יודע, ב', היא מאוד ככה לא באקצנט המתאים. אבל הם קראו לנו וואלה דל מיטה, והשאלה היא מה זה וואלה דל מיטה? אז בין היתר אומרים בני מוות, אבל יש גרסה אחרת שזה לא בני מוות אלא בני המיטה. מי זאת המיטה? רחל שם מקבר רחל. ואגב, מי שמכיר, אז ז'בוטינסקי כתב איזה שיר שהוא בא לקבר רחל, ורחל שם הסתובבה, ואז איזה המדריך שלו, מדריך הטיולים הערבי, הסביר לו שרחל היא זאת ששומרת וכולי. כלומר, יש בני מוות בני המיטה. פתאום בני המוות האלה, היהודים, אלה, התגברו עליהם. וזה גם הפתיע אותם, כי הם זלזלו בנו. מי אנחנו בכלל? בייחוד אחרי השואה. ופתאום נתנו להם. אז מילא שהאנגלים מנצחים אותם, בסדר. שהטורקים מנצחים, אם כי הטורקים מוסלמים, אז זה חצי נחמה. אבל האנגלים או האמריקאים, אבל היהודים, בני המיטה האלה, אלה שלא שווים כלום בכלל, הם ינצחו אותנו, אז אנחנו צריכים לוותר על זה. זאת אומרת, יש שאלה של הכבוד. וחברים, כולנו יודעים, כן, עוד רגע, את הנושא הפשוט הזה, כבוד המשפחה. אתה שואל איזה אידיוט זה. למשל, בואו נעזוב את אלה שרוצחים את האחיות שלהם. זה פחות מעניין אותי. אבל אני פעם בדקתי, אצל הדרוזים, הדרוזים הם גם ערבים, אבל בסדר, ערבים. לפחות הם חושבים שהם ערבים. אני, כן. הדרוזים מוצגים במסורת המוסלמית בתור כאן שפרשה מן האסלאם כדי להסבול את העובדה שהם לא ערבים אלא מדיינים. כופרים. ערמים. תראי, תראי. כמו החבדניקים. אני רוצה להגיד לך משהו. אני לימדתי בצפת 7 שנים. רוב התלמידים שלי בצפת היו דרוזים. ואנחנו בין היתר עשינו כל מיני דיונים ושאלתי אותם, תגידו, אתם ערבים או לא ערבים? רובם. רואים את עצמם כערבים. אבל בסדר. תראו, כל הסיפורים הדרוזיים שגם בדקתי אותו, בין היתר חקרתי את הנושא הזה, שוב, בעיקר את תורת הלחימה הדרוזים. ובין היתר, נכון, הדרוזים שם היה איזה פרסי אחד, שהגיע למצרים והביא להם את הבשורה, והתחילו שם קצת איזה סטייה מהדת המרכזית. ואז בשלב מסוים קיבלו, אחר כך גירשו אותם. הדרוזים הם אומה לוחמת. ומה הביא אותם לאומה לוחמת? כי רדפו אותם. אז יש כאלה שרודפים ומבטרים וחוזרים בהם בתשובה. יש כאלה שלוחמים.
והדרוזים כך יצא שהם תמיד במצב של מלחמה. לכן... סליחה, אבל הדרוזים, כשאני דיברתי איתם, היו אומרים, אנחנו מצאצאי יתרו וציפורה. זה, אם אפשר לומר, תשמעי, מה שמך? אסתר. תשמעי אסתר. הדרוזים בכלל סבורים שכמעט כל העולם הם דרוזים, אבל אנשים לא יודעים שהם דרוזים. ויש איזה 5 מיליון בהודו, ויש איזה 20 מיליון בסין, אלה הם פשוט עוד לא יודעים. ויתרו היה הנביא שלהם, אבל כל הדברים... גם הוא לא יודע את זה. כל הדברים האלה שהם אומרים יתרו וזה, אגיד לך משהו, כולם מחפשים שורשים. למה לך את הדרוזים? קחי את הפלסטינים. מי זה הפלסטינים בכלל? איפה הם צמחו הפלסטינים? לפי דעתי, במחקר שאני עשיתי, דיר יסין יצר את הפלסטינים. לפני זה ערבי ארץ ישראל, אבל הם מחפשים כולם שורשים עוד מאחורנית ואחורנית. אז למה לנו ללכת, את אומרת דרוזים, ומה אומרים הערבים? פתאום בא מוחמד ויורשי מוחמד ואומרים שהם בני ישמעאל. איזה ישמעאל? מאיפה בא להם ישמעאל? זאת אומרת, אם הם בני ישמעאל, אז הם בני אברהם אבינו. ואברהם אבינו בכלל לא העלה לעולה את, או התחיל, את יצחק, אלא את ישמעאל, כן, מה רצית להגיד? אני אשתה אותם, חפשתי לגבי הדרוזים, אמרת שזו דוגמה לוחמת, אבל אחד העקרונות הכי חשובים של הדרוזים זה התקיעה, שזה ההסתתרות, כלומר, נראה לזה משהו שמקביל לאנוסים, שהם מראים את עצמם כמוסלמים, אבל זה רק בשביל שלא יהרגו אותם. אז אני לא יודע, נכנסים כמו דוגמה לוחמת, אני חושב שהם, לאורך ההיסטוריה, פשוט דוגמה מסתתרת. רק את המעלווים, אותו דבר. לא, לא, לא. תקיע. הם גם נתבחו, אבל הם לא היו... תראה, קודם כל, יש פה... תשמע, סיפרתי לכם על הסדנה שהייתה לפני השבוע, בשבוע שעבר עם דוביק תמרי. ובין היתר, דוביק תמרי, שהוא מלמד במכללת בית בר להגנת העורף, הוא אמר שהחיים פרדוקסליים. זאת אומרת, במילים אחרות, יש סתירות. בסדר, הם גם מסתתרים וגם לוחמים. אז, ואתה יכול להביא, ויש המון המון דוגמאות, למשל, אחת הדוגמאות, אני אומר עוד פעם, כאחד שלימד 7 שנים דרוזים במכללת צפת. יום אחד, קבוצת כדורגל דרוזית שיחקה עם קבוצת כדורגל ערבית שם בגליל באיזה כפר, אני כבר לא זוכר את הפרטים, אתה אולי נתקלת בזה או שמעת. מה? לא זוכר, היה פרשה. והערבים שם משהו, נתנו מכות, עשו פה, עשו שם, באו הדרוזים לאותו כפר ועשו שם, אם אפשר לומר, ייקחו אותם מכות רצח והרגו כמה אנשים, ולא מזמן, זה גם לפני 10 שנים, זה אני כבר כן זוכר, פתאום באיזה כפר, בכפר על יד צומת גולני, גם כן היה איזה פרשה דומה לזה. זאת אומרת, אפשר להגיד ככה שהדרוזים אולי הם מסתתרים, אבל אם האויב מגיע אליהם, הם נלחמים ולא עושים שום פשרה ושום דבר. עכשיו, למה אני אומר את כל זה? כי היה פעם, אפשר להגיד, הדרוזי אולי הכי נערץ בתולדות מדינת ישראל. לא, זה, הוא בוגד, עמוס ירקוני, מה פתאום נערץ? בוגד. הדרוזי הכי נערץ מזה, זה אחד מהגליל, אני לא זוכר את שמו, אני רק אזכיר לכם, מישהו מכם בטח יזכור, שהילדים שלו רצחו בדואי, כי הבדואי לא רצה להתפטר מהכנסת. אני לא זוכר מה שמו. עכשיו, אני... אבו אביה. לא, לא, אבו אביה זה הנרצח. הדרוזי זה לא הנרצח. ג'אבר מועדי. אני ריינתי את ג'אבר מועדי. אבל זה, את ג'אבר מועדי זה לא ביג דיל לראיין. ריינתי את הילד שלו, שרצח וישב בבית סוהר. עכשיו שימו לב, הילד שלו היה מפקד בית סוהר צבאי, אני יודע, בשכם או באיזשהו מקום, מטעמנו. בית סוהר שלו לפלסטינים. כשפגעו באבא שלו, אנחנו עכשיו מדברים על ענייני הכבוד, פגעו באבא שלו, פוליטית, הלך ורצח את הבדואי הזה, כי לא... עכשיו באו ואמרו, השתגעת אתה, בסך הכל בעל דרגה גבוהה וכבוד וגם משכורת, יושב בבית, אתה כדאי לך לשב בבית סוהר? לא, בוודאי, אני גאלתי את הכבוד של אבא שלי, פגעו באבא שלי. בקיצור, עכשיו, מה קבע מוחמד? נחזור למוחמד ולתורת הלחימה שלו. מה הוא קבע?
א', למוסלמים אסור להילחם זה בזה. כמובן אתם היסטורית יודעים שהם די נלחמים זה בזה. אבל הרעיון הכללי הוא רעיון האומה, או נכון, האומה. זאת אומרת, כל המוסלמים זה בעצם עם אחד. הם הוא נגד לאומיות, אין לאומיות. כמו שפעם חשבו שגם כל הנוצרים זה עם אחד, אבל זה הם ויתרו על זה מהר מאוד. אבל כולם עם אחד, וברור שחלק מזה שכולם עם אחד, היינו אחים, הם לא נלחמים זה בזה. כמובן שכשמוחמד קבע את הדברים, זה היה במסגרת של החיג'אז. בינתיים הם פרו ורבו מאוד. אבל העניין הזה, שאסור להילחם אחד עם השני, כי מי שפוגע באומה או סוטה מדרגה הוא בוגד. ומי שבוגד, משמידים אותו. זאת אומרת, בין היתר, אם רוצים להבין את עניין דאש, ודאש הם כאילו הפונדמנטליסטים, החרדים, אז הם בין היתר, נגיד, רוצחים או משמידים. עכשיו, למה משמידים? ברור שמשמידים. כי פה מדובר על אחד, על אנשים שרוצים להיות סורים, או רוצים להיות מצרים, או רוצים להיות ירדנים. מה פתאום? כולנו אומה אחת, האומה המוסלמית, ומי שלא מקבל את זה, אין, כן, חליפות מוסלמית, לא חשוב. אוקיי. עכשיו, דבר ראשון שמוחמד עשה, או לא דבר ראשון, אחד הדברים השונים, שהוא ניסה להסלם את כל החיג'אז. כמובן שאומרים, להסלם את כל החיג'אז, אחר כך באים ואומרים, להסלם את כל בני האדם. אבל קודם כל, המטרה, נקרא לזה, הפוליטית שלו, זה החיג'אז, קודם כל. עכשיו, הוא ניסה להסלם את החיג'אז, ומי שלא הסכים, צריך להשמיד אותו. אז הוא השמיד קודם כל את עובדי האלילים. עכשיו, נכון שיש הבדל באסלאם בין עובדי אלילים לבין יהודים ונוצרים, שלהם יש איזה זכויות נוספות. אבל ברגע שהיהודים התחברו עם איזה שבט אחר, או לא התחברו איתו, או לא עזרו לו, אז הוא גם אותם השמיד. זאת אומרת, יש פה, נקרא לזה, עקרון השמדת האויב. להם יש עקרון השמדת האויב. עכשיו, אנחנו, כשהם נוקטים אמצעי השמדה, ואם אתה משמיד את האויב, אז גם ילדים וגם נשים וכו', אז אם הם פוגעים בילדים שלנו, אנחנו איזה מלחמה הזאת, מה פתאום? למה ילד? זה צבא, כאילו לגיטימי. פוגעים בחייל, והחייל מתגונן. אבל לא זה העיקרון. העיקרון הוא שאתה משמיד את האויב, לא את צבאו של האויב. אתה משמיד את האויב. ככה נהג מוחמד. ואם אתה משמיד את האויב, אז זה גם הגיוני. כי אז אם אתה משמיד את הילדים הקטנים, אז הם גם לא יגדלו להיות חיילים. אתה משמיד את כולם. זאת אומרת, יש פה עניין של השמדה. סליחה? עכשיו, יש העניין הזה של היחס למוות, וזה אולי מבחינה, נקרא לזה צבאית. תראו, חשוב מאוד שיהיו מצביעים שינהלו את הצבא כהלכה, אבל אם אין לוחמים, אז אין משמעות למצביעים. אבל זה כבר, נדמה לי שאמרתי לכם, כתב קרל מרקס לאנגלס, אחרי שהוא קרא את קלאוזוביץ, שהכסף הקשה, זאת אומרת, הדבר שיש לו ערך, היום אין משמעות לכסף קשה, אולי יחזרו לזה פעם, אבל פעם היה מדובר כסף קשה, נהיה מטבעות זהב. הכסף הקשה של המלחמה זה הקרב. הדבר העיקרי זה הקרב. וכל השאלות האחרות זה הקומה השנייה. אני, דרך אגב, במחקריי על מלחמות ישראל ועל, נקרא לזה, על צה"ל ועל חקירות מלחמות ישראל, גיליתי לתימהוני שבעיקר צה"ל עוסק בשאלות, נגיד, של מצביעות, ושאלות של הקרב עצמו, בדרך כלל רוב הדברים שקשורים לקרב הם מסולפים. אני אתן לכם דוגמה. אני קודם כל סיפרתי לכם שביום שישי זה אני הולך לפרסם כתבה גדולה, ולפי דעתי הצנועה מכוננת במעריב של יום שישי זה על תחילת האינתיפאדה הראשונה, פרשת שבירת העצמות של רבין ושבירת העצמות בפועל
של יהודה מאיר, שאחר כך היה לו משפט, והורידו אותו מאלוף משנה לזה. ואז, בין היתר, אתם תראו שם, מי שיקרא, ומי שמקבל מני אימיילים גם יקבל את זה, בית המשפט הצבאי וגם בית המשפט העליון, כשהם דנו בנושא, את העובדות ממש הם לא הכירו. הם באופן כללי דיברו על זה, נגיד כדוגמה, שצריך לשבור את העצמות בזמן, בזמן ההפגנה נניח. כשאתה בא להפגנה אל תהרוג, אלא תיתן מכות. ועדיף לקבל מכות מאשר להרוג, זה עושה רושם יותר טוב על העולם. מתברר שזה לא בדיוק. אבל ביחסי ציבור, דווקא שאתה רואה איך חייל מכה ילד או מכה אישה, זה עושה רושם יותר גדול מה שרואים גבייה. טוב, יש מיתים, מיתים זה דבר טבעי, זה לא עושה רושם שיש מיתים. אבל עושה רושם שמכים, וזה כבר עניין של יחסי ציבור. אבל אני עכשיו חוקר משהו אחר, ואני אתן לכם דוגמה לעניין הזה שלא בודקים. אני הולך, חוקר, מה זה חוקר? אני עושה תחקירים בשביל להתפרנס. חוקר את שוד המקם הסובייטי ממצרים בדצמבר 1969. היה אירוע כזה. וכתבו על זה בלי סוף. כתבו. מה כתבו? כתבו שהצנחנים מי יודע מה, ובראשם צימל אריה צידון מי יודע מה, ונחמיה דגן, הטייס המסוק מי יודע מה, וכל מיני דברים. עכשיו אני בודק את העניין, והנה מתברר, בין היתר, אני אתן לכם דוגמה, שלא בדקו אותה, שככה, באו למצרים בהפתעה, הכל טוב ויפה, חיסלו חלק מהמפעילים, חלק לקחו בשבי, הכל טוב ויפה. אבל המקם שקל 4.3 טון, והמקסימום שהמסוק היה יכול להרים זה 2.9 טון. זה בעיה, כן, בעיה. אבל בא נחמיה דגן והצליח להרים, למה? כי כשאתה אתה נותן גם במכוניות אותו דבר, אתה נותן איזה שהם כללים, תמיד אפשר, תמיד נותנים קצת פחות כדי שהם יעברו עוד קצת ועוד קצת, אבל זה מתחיל להיות מסוכן. ואז פתאום הייתה תקלה. מה כתוב בכל המקומות? כתוב בכל המקומות שהתקלה הייתה בגלל המשקל, כי המשקל הכבד גרם לתקלות. מה מתברר, חברים? היום, לא אתמול, היום ישבתי עם נחמיה דגן. לא, הוא הצליח להרים, ובאמת המקסימום שהיצרן קבע זה 3 טון או 2.9, והכובד היה יותר, והצליח להרים גם יותר. ופתאום תקלה הידראולית. עכשיו, אני מניח ש-50% מכם ומעלה לא יודעים מה זה הידראולית, מה זה תקלה הידראולית. גם אני לא ידעתי, אבל הסבירו לי את זה היום. אני לא אתחיל להסביר לכם את הכל, איך עובד המסוק ואיך הכוח, זה 70 טון מופנה לרוטרים וכו'. אני לא אכנס לזה, כי אני גם לא מסביר טוב בזה. אבל מה כן? התקלה ההידראולית הזאת, היא עבד השליטה על המסוק. ואם המערכת השנייה הייתה מתמוטטת, המסוק היה נופל לגמרי, עם הכל, עם המקם ועם הכל. ואז בכל זאת אמרו לו תפיל או לא תפיל, והייתה השאלה אם כן לפיל או לא לפיל, לקח את זה, הגיע עד חוף הים של מפרץ סואץ, שם את זה על החוף, ועכשיו מה עושים? ואז פתחו את המנוע. מה התברר? התברר, אני אומר את זה כליימן, כי אני לא מתמצא במנועים וכו', שבתוך המערכת ההידראולית יש צינורות שמעבירים את את הכוח, ושני הצינורות לא היה ביניהם בידוד, אז הם שניהם נגעו אחד בשני, ובשלב מסוים נוצר כמו קצר, אז נוצר משהו שהם הפריעו אחד לשני והתקלקל כל העניין. איזשהו דבר שאת זה לא התפרסם בשום מקום. עכשיו, למה לא התפרסם בשום מקום? כי מישהו אחראי לזה, כי מישהו לא בדק, כי לא נקלקל את התהילה. או לא נקלקל את התהילה. אתה רואה דבר כזה,
כדוגמה, אבל אם אתה לא מודע לזה, לעניות דעתי, ואתה לא בודק את זה להבא, זה יכול לקרות עוד פעם, ויכול להיות שזה קרה עוד פעם, ויכול להיות שהיו אסונות מסוקים מסוגים שונים בגלל סיבה כזאת. ואת הדברים האלה הרבה פעמים הקטנים הקטנים לא בודקים. טוב, עכשיו אנחנו באים, אם אפשר לומר, לפצצה הגרעינית של המוסלמים. אמנם יש להם באפגניסטן, אבל מה שיש באפגניסטן, בינתיים, בפקיסטן, סליחה, יש אולי גם באפגניסטן, אולי הם קנו מאחת הארצות של ברית המועצות ושאחר. לא יודע. בכל מקרה, לא אי אפשר לדעת. בכל מקרה, בפקיסטן יש באמת פצצות גרעיניות, לפי מה שהתפרסם, אני לא ראיתי, אבל כנראה שיש, אבל הפצצה הגרעינית שלהם היא שהמוסלמים, יש להם לוחמים לא שמוכנים להסתכן, יכולים להסתכן גם אצל אחרים יש, אלא כמות גדולה מאוד שמוכנים להתאבד. זאת אומרת, להתאבד לא כי הם פתאום לא רוצים לחיות, אלא להפך. ואז נשאלת השאלה מאיפה זה בא? הרי כי לכאורה כולם רוצים לחיות, וגם כשאתה מוסלמי אתה רוצה לחיות. אז מאיפה באים כל המתאבדים האלה, וכל הזמן אלה מתאבדים ואלה מתאבדים ופה, כל הזמן הם מתאבדים. כמובן, לא כולם, אבל כנראה יש פוטנציאל גדול מאוד. וכמעט הייתי אומר, שאם המוסלמים הצליחו להסתנן לכל ארצות המערב, ובכל ארצות המערב יש חוליות רדומות של מוסלמים, אז בהחלט יש סיכון שמדי פעם בתוכם יש מתאבדים, כמו שהיה בתאומים וכמו שהיה גם פה בפריז, והם ייצאו ויעשו את זה. מאיפה זה בא? אז פה במקרה הזה זה ממש מתוך הקוראן. אל תחשיבו את המתים למען אללה כמתים, אלא הם חיים אצל ריבונם ומקבלים את שכרם. בתולות זה אחרי זה הסיפורים, אבל זה נקרא לזה המקור, זה המקור, זה אפילו כתוב פה. סורה 3, סורת אל עמרן, פסוק 169. זאת אומרת, אם אתה נלחם למען האמונה ואתה מת למען האמונה, אתה בעצם לא מת. עכשיו ברור שחילוניים, או נקרא לזה מודרניים, לא לוקחים את זה ברצינות. תשמעו, אני הייתי בהמון הרצאות, גם פה יש כמה שומרי מצוות. לא כמה, אולי שליש, אני יודע, לא יודע כל אחד. אבל אני הייתי בהרצאות בישיבות, נניח, או במקומות, כולם שומרי מצוות. ואני דיברתי על משהו, נגיד, שקשור לעניינים של מצוות דתיות. נגיד המשיח או משהו, או איזשהו דבר שקשור למעשים שעשה אברהם אבינו. אז אנשים לא לקחו את זה ברצינות כל כך. זאת אומרת, בסדר, אוקיי. אז עשה את זה, אבל זה לא מחייב אותנו, זה לא דבר שצריך לעשות את זה היום. אוקיי, בסדר, אז ישנו הסיפור עם אברהם אבינו, וכמובן אדם חשוב וכו' וכו'. אבל בסך הכל צריכים להמשיך את החיים, צריך לקבל תקציבים מהממשלה, וצריך שהילדים לא ימותו, ואנחנו גם מאמינים חוץ מזה. פה לא, פה אם אתה לוחם למען האסלאם ומת למען האסלאם, אתה שהיד. זאת אומרת, אתה נקרא לזה קדוש. מסודר. אתה קדוש, והדבר הוא שלוקחים את זה ברצינות. למשל, נגיד עניין המשיח. אז אפילו אצלנו, בשאלה אם המשיח לא יבוא, אז כבר היו שאמרו, עניין המשיח זה אם יהיה שלטון של עמים אחרים או לא, וברגע שאנחנו חזרנו לריבונות, זה כאילו בא המשיח, לא צריך, נגיד שיגור זאב עם כבש, זה קצת שירה זאב עם כבש, זה לא ממש ממש יגור זאב עם כבש. לעומת זאת, כל יום כבש חדש. לעומת זאת, פה לוקחים את זה ברצינות, זאת אומרת, מאמינים בזה, מאמינים שאם אתה עושה את זה, עכשיו זה בהחלט, אם מוחמד הצליח לשכנע את מאמיניו, ועד היום המאמינים לוקחים אותו כמודל, זה כלי מלחמתי ללוחמת טרור. ללוחמה סדירה זה חסר משמעות. למה זה חסר משמעות ללוחמה סדירה? כי בלוחמה סדירה שאלת המתאבדים או לא המתאבדים, בסדר.
הייתי אומר, אם אתם לוקחים למשל לתולדות צה"ל, אז במלחמות צה"ל אחת הטענות היא שסיירת מטכ"ל זה בזבוז עצום. אני אומר, יש טענה כזאת. למה בזבוז עצום? כי במלחמות הם לא עושים כלום. במלחמות נלחמים השריון, חיל אוויר, צנחנים וכו'. ארטילריה. הסיירת מטכ"ל זה בין המלחמות. אז מה באים ואומרים? אתה לוקח אנשים ברמה של מ"פ מג"ד, עושה אותם סמל, ואז בין המלחמות הם עושים משהו, נגיד, מה ביג דיל? מתחברים לטלפון בסיני, ואחר כך אתה שומע את מה מדברים, אני יודע, מצרים, וזה, איזה מין. מה? אתה שומע מה נאצר וחוסן. ואתה שומע, כן, בסדר. עכשיו, אתה לוקח את האנשים הכי טובים, ומה בסוף הם עושים? מתחברים לטלפון, אז אפשר לקחת לא את הכי טובים, אפשר פחות מהכי טובים. אז המסוק מביא אותך לשם, מה מגיע לשם? אתה טס עם מסוק. היום דיברתי עם נחמיה דגן. הוא בין היתר לפני ששת ימים הוביל את אהוד ברק בדיוק לעשות את המבצע הזה. אז מה הם עשו? נסו, הגיעו למקום, ירדו, עשו מה שעשו וחזרו. עכשיו עשו לכם סוד שאל תספרו לאף אחד. מה התברר בשלב מסוים? שלא שמו את הבטריות. ואז שמו את הכל, את הבטריות לא שמו. אז שלחו אותם עוד פעם. בסדר. עם החמישה, ב-54. כולה של ברק, לא? כן, אצל ברק, לא שמו את הבטריה. לכן הוא קיבל המון צלשי. טוב, בכל מקרה... אתה יודע שברק זה ברדר? לא, לא, זה פרשה אחרת. הרדאר זה 69. כשאתה מדבר על אהוד ברק בתור סיירת מטכ"ל, הוא בכלל גמר באפריל... על פרשת צאלים אתה מדבר? לא, לא, לא. אני מדבר על זה שלפני ששת הימים התחברנו... התחברנו לאמצעי הקשר של המצרים. ואז יש איזה סוג של טענה שאנחנו ניצחנו במלחמת ששת הימים בין היתר, כי ידענו את הכל. איך ידענו את הכל? כי סיירת מטכ"ל חיברה אותנו לכל הדברים. אחר כך יש הסיפור של יום הכיפורים, האמצעים המיוחדים. טוב, האמצעים המיוחדים כבר אסור להגיד מהם. אבל... לא עבד כלום. לא, לא עבד, לא הפעילו. זה לא נכון שלא עבד. לא הפעילו, הוויכוח הגדול שלא הפעילו. וכמובן, אבל מה אומר אלי זעיר, האם כבר מדברים על זה? עשינו ניסוי, וניסוי זה כמו הפעלה, ובניסוי עשינו לילה שלם, ביום חמישי בלילה, ולא קיבלנו שום דבר, אז מה אתם מבלבלים את המוח? ניסוי עשינו. טוב, יש על זה אין סוף ויכוחים. אבל אם כבר אנחנו נגענו בנקודה הזאת, אני אספר לכם משהו, לעניות דעתי די מדהים. אבל אופייני. האמצעים המיוחדים האלה לא נותנים לך מידע, הם נותנים לך אותות. עכשיו אתה צריך את האותות האלה לפניך. יחידת הפענוח היא ברובה, אם לא כולה, מילואימניקים. והמילואימניקים האלה בפרוץ מלחמת יום הכיפורים היו בבית. היו באילת בכלל. עכשיו אתה שואל את עצמך, הולכת להיות מלחמה. מיום חמישי כוננות ג' האמצעי שאמרו לגולדה זה תעודת הביטוח שלנו. מה תעודת הביטוח? האמצעים המיוחדים. אבל בלי הקבוצה הזאת שישבה באילת, לא יכולת בכלל לפענח. אז כל ה... זה מה שאני חוזר ואומר, אתה צריך לדעת הפרטים הקטנים. ואתה לא יודע את הפרטים הקטנים, אתה בעצם לא יודע. עכשיו, מה מתברר? מתברר שהחזירו אותם מאילת מהר, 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 מהר. אבל כשהחזירו אותם, אפשר לשמוע את האותות, אבל שוב, אני לא איש טכני, אבל זה לוקח כמה שעות בין ההפעלה לבין הפענוח. בינתיים פרצה המלחמה, והיא כל כך הפתיעה את כולם, שכבר האותות לא שינו, הם כולם היו אאוט לגמרי, הייתי אומר, עד 3-4 ימים בכלל במטה הקהל לא הבינו מה קורה. כן. לא, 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 אמצעים מיוחדים, אמצעים מיוחדים, אמצעים מיוחדים של אמן, לא אמצעים מיוחדים של אמן. מה שהיה שם זה פרשה אחרת, שיש על זה ויכוח אם בכלל התכוונו ברצינות, לא התכוונו ברצינות, אם זה בכלל היה שמיש או לא היה שמיש, יש על זה אין סוף דיונים. טוב, מוחמד, מוחמד. אז כל מה שאני אומר, אני אומר לגבי העניין הזה, זה שוב מלמד אתכם שבמלחמה סדירה של טנקים, מטוסים, אני יודע,
אמצעים אחרים, אני יותר ויותר מתרשם, גם יש המון כנסים לאחרונה, מלחמת סייבר פה, מלחמת סייבר שם, שכל העניין הזה של האלקטרוניקה יותר ויותר תופס מקום, ובמובן מסוים כולם דוגמטיים. זאת אומרת, כולם רוצים להמשיך להשתמש בסוסים ולהמשיך בחרבות. זה הדבר שנמצא אצלנו בגנים. וכמו שהפולנים, נניח מלחמת העולם השנייה, לפחות מה שמספרים. אבל אם כי כנראה זה לא מדויק, כמו שכל הדברים לא מדויקים. גם היום כבר, במלחמה הנוכחית ובמלחמות העתידיות, ניקח מלחמת לבנון הראשונה. אנחנו באמצעים, נקרא לזה, בשילוב של אלקטרוניקה, וגם צריך בכל זאת חומרי נפץ, השמדנו את כל הסוללות של המקם והטילים והכל של הסורים שהיו בלבנון, וגם שתי סוללות בסוריה. כל זה ביום הכיפורים לא עשינו, אבל בלבנון הראשונה עשינו. זאת אומרת, הטענה אומרת שפיתחו את זה בעשר שנים שבין המלחמה, ויש טענה אחרת שאומרת שגם זה היה ביום הכיפורים ידוע, אלא עדיין חיל האוויר זלזל בזה, וחיל האוויר אמר, הטייסים יגיעו ויפוצצו. מה שהתברר ביום הכיפורים, טייסים, אבל בינתיים הרוסים נתנו תשובה לטייסים. זאת אומרת, הרוסים במלחמת יום הכיפורים נתנו למצרים ולסורים תשובה על מה שהיה בששת הימים. ואנחנו אכלנו אותה. אז אנחנו אכלנו אותם אחר כך בלבנון הראשונה, בגזרה הזאת. ובכן, זה המלחמה הסדירה. מה שנוגע ללוחמת הטרור, זה סיפור אחר. ואז יש לך שילוב של מצד אחד, נקרא לזה במובן, במונחים של אכילת פלאפל או אכילת טחינה, טרוריסטים אסלי, טרוריסטים ככה סופר סופר סופר, ומצד שני מאמינים מאוד ומוכנים לעשות את זה, ורבים מאוד, ויש עניין נוסף. והעניין הנוסף, טוב, לפני זה, באמת, כאן אני ראיתי, אתה צדקת, ישר אמרתי, יכול להיות, ובאמת, הסכם חדביה, אני מבין שחדביה, כי יש מקום שנקרא חדביה, ששם עשו את ההסכם. זה, אבל מוחמד ראה את ההסכם הזה כמשפיל. כי הם אמרו, טוב, אנחנו נעשה איתך הסכם, אבל אתה לא נביא ולא כלום, ועוד הגבילו אותו בכמה דברים, ואחר כך הוא מצא שהפרו משהו, אבל אתם, גם הגרמנים שפתחו את מלחמת העולם השנייה, אמרו שהפולנים הפרו משהו, תמיד כל מי שתוקף אומר שהצד השני הפר, ואז הוא הפר את ההסכם, והדברים הם דברים ידועים, וגם עשו שם טבח גדול. אבל אני חוזר עוד פעם, אני חוזר למודל, כי אנחנו פה עוסקים בעצם בקורס שלנו, שיש לנו בן אדם שמה שהוא עשה, כזה ראה וקדש. אז בין היתר מה שהוא עשה, הפר הסכמים. ולהפר הסכם בעיני המערב, זה לא פייר פליי. פייר פליי זה שמשחקים בהגינות. פה אין שאלה של הגינות. מה זה הגינות? מי הגינות? מוחמד היה הגון, צריך. המטרה נקרא לזה מקדש את האמצעים. והמטרה היא שצריך להשליט את האסלאם ולהשמיד את האויב, כמובן האסלאם כמו שאנחנו מבינים, ועניין הפרת הסכמים זה איזשהו דבר שהוא חלק מהמורשת, נקרא לזה. מההסכם עצמו. כן. בסך הכל מוחמד, היו לו הישגים רבים, אבל כמו כל אדם, גם הוא הלך לעולמו. והדבר המעניין לגבי האסלאם, נגיד שמוחמד היה יוצא דופן, אבל התברר שגם יורשיו היו יוצאי דופן, והם השיגו, באמת הקימו אימפריה גדולה. והשאלה נשאלת, איך הם הקימו את האימפריה? אז יש פה כמה עניינים. עניין אחד הייתה באמת אימפריה. ובאימפריה הזאת, פחות או יותר אמרנו מהמאה השביעית ועד המאה ה-14, זאת אומרת, עד שהטורקים השתלטו עליהם, אמנם הטורקים נעשו מוסלמים, אבל בכל אופן לא ערבים. האימפריה הראשונה הייתה אימפריה ערבית. אז מרכזים שונים, וביניהם היו ריבים, וכמובן שיעים, וסונים, וכל הדברים האלה.
באותה אימפריה, באותו זמן, במערב, זאת אומרת, באירופה, היו ימי הביניים. ואני לא צריך להגיד לכם מה היו ימי הביניים. ודווקא באימפריה ההיא, הם קלטו את ה... נקרא לזה, את האומנות ואת המדע, את הפילוסופיה של ימי קדם ושל התרבות ההלניסטית, וגם, נגיד, דוגמה, אני לא מתמטיקאי, אני מניח שיש פה... אני מניח שיש פה כמה אנשים שלמדו מתמטיקה. אז הם המציאו את האפס, פיתחו את האפס. מה יותר גדול מהאפס אפשר להגיד? למרות שיש לי חבר שהעיר את תשומת ליבי אחרי שהוא שמע את הקורס שנתתי לכם, או את הטעימה, טוב, אני מבין שיש פה מומחה ערביסט, אז אתה תגיד אם צודק או לא. אז יש לי חבר שכתב לי שבשפה הערבית האפס זה נקודה, והחמש זה עיגול. אז התוצאה הסופית היא שהאדם הוא נקודה, ואלוהים הוא העיגול. זאת אומרת, אלוהים הוא הכל. זאת אומרת, זה בסופו של דבר הפך להיות לאיזה משהו של, של איזה מין אנלוגיות רוחניות דתיות. כן, אבל, בסך הכל, שוב, אני לא מומחה גדול בזה, ואני כאמור אדבר רק על הנושאים המלחמתיים, אבל אחת הטענות היא שכמובן היו ערבים, היה אבן סינה, אבן רוש, והיו כל מיני היסטוריונים, והיו רופאים, והיו פילוסופים, אבל רובם לא היו בדואים לשעבר, אלא כל מיני, נגיד, פרסים, או אני יודע, מצרים, או שהתאסלמו ואולי התערבו, כן. מה שאומרים שהאלגברה המציאו את האפס ואת האלגברה, אומרים שכל המתמטיקה, את האלגברה הזו המציאו בהודו, כן. והערבים רק הפיצו את זה. כן, זאת אומרת, תראו, אני לא נכנס לזה כי אני, זה לא ההתמחות שלי. מה שאני אבל רוצה לומר הוא לגבי הכיבושים הגדולים. עכשיו תראו, יש מין דבר כזה גם בחיים הפרטיים וגם בחיים שנקרא טיימינג. זאת אומרת, אתה יכול להיות מצוין ונהדר, אבל זה לא הזמן המתאים לך. ויש כאלה, כמו שמישהו כתב, שמי הוא הגאון? הגאון הוא זה שתופס את ההזדמנות בציציות ראשה. זאת אומרת, אבל צריך שתהיה הזדמנות. ויצר כך, כמובן שאם אתה מאמין, אתה אומר שאללה זימן את זה, כי אללה מנהל את הכל. יצר כך שהערבים שהתחילו להתפשט, פחות או יותר אחרי מוחמד, האימפריות הגדולות, שזה היה ביזנס ופרס, פחות או יותר אחרי מלחמות שהיו ביניהם, לרבות בארץ ישראל, ואפילו תקופה מסוימת הפרסים שלטו פה, אחרי תקופה ארוכה שביזן שלטו, ואז הביזנטים השתלטו עוד פעם, אחרי תקופה, הם התישו אחד את השני. זאת אומרת, קודם כל הייתה פה הזדמנות. הייתה הזדמנות שהמעצמות העל, ובעיקר, אני יודע, ביזן שנחשבה למעצמת על גדולה, היא הייתה מעצמה מותשת. עכשיו, בקרבות. תראו, היו פה סדרה של קרבות. ברור שהמוסלמים הגזימו מאוד, ודיברו היו 100,000 מול 100,000 וכו'. בפועל, המחקרים, נקרא לזה היותר חדשים ויותר חדשים, הלא מוסלמים, בעצם מה מגיעים למסקנה? הבעיות של ביזנס בכלל באותה תקופה לא היו, קודם כל הפרסים גורשו מפה. בית הבעיות של ביזנס לא היו בעיות, נגיד, של סוריה הגדולה, כל האזור הזה שלנו זה חלק מסוריה, אלא מהצפון אימו עליהם הסלאבים. והם בעצם שלחו כוחות לשם, שבכלל כל האימפריה הביזנטית הייתה ככה לא בעוצמתה. אבל איך הכריעו הערבים, כמו שאני מבין את זה, במלחמות שלהם? הם הכריעו בכך שהם, נקרא לזה, לוחמה סדירה טרוריסטית. לוחמה סדירה טרוריסטית. זאת אומרת, לכל מקום שהם באו, אם אנשים לא שיתפו איתם פעולה, הם, שוב, הם השמיטו
אבל הם נהגו כמו שדאעש נוהג היום. השמידו, רצחו, שדדו, אנסו, וכו' וכו' וכו', והם הטילו פחד גדול. אגב, אותו דבר המונגולים. והמונגולים בין היתר אחר כך גם עיקו את הערבים. בכל אופן, כבשו את בגדד והרסו אותה, ולקחו את החלי וקשרו אותו לסוס, והוא שם דהר והחליף נגרר. והראו שם את כולם, גם המונגולים ככה. שעשו את זה בעיראק בשנת 58, גם בקרוש הממשלה שלהם, גררו אותו במכונית ברחובות בגדד. או שגריר ארצות הברית בלוב. כן. זאת אומרת, מה אני בזה רוצה להגיד? חברים, מה אני בזה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שאם אתה מנהל מלחמה טרוריסטית, ואתה, כל מקום שאתה בא, אם הוא לא נכנע, ולא משתף פעולה, זה פחות או יותר הייתה הגישה גם של המונגולים. אנחנו לא רוצים לכבוש אותך, אנחנו לא רוצים להרוג אותך, לא רוצים כלום. תשתף פעולה, אין שום בעיה. לא תשתף פעולה, תושמד. ואז כשבאו הערבים, היו מוכנים גם לשלם את המחיר, זאת אומרת למות, כי הם לא ימות, כמו שראיתם, הם לא באמת מתים, הם הטילו פחד גדול. פחות או יותר, אם אתם רוצים, דאעש היום. זאת אומרת, דאעש בין היתר חלק מהצלחתה, זה הפחד העצום שהם מטילים. אז או שיש כאלה שבורחים, או שיש כאלה שנכנעים. אבל כשאנחנו מפחדים מהאויב, כשהלוחם מפחד מהאויב, אפילו בשדה הקרב, הוא לא מתפקד מי יודע מה, הוא לא מתפקד בכלל. זאת אומרת, עניין הטרור, זאת אומרת, עניין הטלת הפחד, הוא דבר מרכזי במלחמה. אבל מה, נגיד, תרבות המערב אומרת? צריך לשים מגבלות. אם לא שמים מגבלות, וזה פחות או יותר מה שדיברנו, אז אם אתה לא שם מגבלות, אז אתה לא שם מגבלות בלוחמה הזהירה, נניח, ואתה לא שם מגבלות בלוחמה הסדירה. אבל, כשיש לך צבא ולוחמה סדירה שהוא צבא יעיל ומוכן להילחם ואמצעים טובים, נניח ניקח את רוסיה של היום והם הולכים ונלחמים בדאעש, לא יודע, אני יודע מה שיהיה, אף אחד מאיתנו לא יודע מה שיהיה, ולא בהכרח מה שהיה הוא שיהיה. או שכן או שלא. לא תמיד זה בוץ, לפעמים בוץ, לפעמים לא בוץ. בכל אופן, הרוסים, כמו שאני מבין מהתגובות היום ברוסיה, כשהפילו להם את המטוס עם כל ה-240 ומשהו אנשים, הם לא הכריזו שיבה, אלא הם, כמובן היה שם אבל, אבל בעיקר להתנקם, זאת אומרת, אנחנו צריכים להילחם. אצלנו למשל, אתן דוגמה, בלי שאני חס וחלילה מביע דעה, למרות שיש לי דעה, כשקורים דברים גדולים, חמורים, מיד קמים אנשים ואומרים, הדרך לא נכונה, צריך דרך אחרת, צריך ללכת לדרך המדינית וכו' וכו'. מה שנוגע לרוסיה, מה פתאום דרך מדינית? איזה דרך מדינית? לא אין מה לדבר איתכם בכלל. ושימו לב, אגב, לגבי רוסיה, שימו, כשהיינו במלחמת לבנון הראשונה, אבל קצת יותר מאוחר, נגיד ב-1983-84, אז החיזבאללה הוקם, כבר בסוף 82, אבל התחיל להתפתח והכל, התחילו לחטוף אנשים וכל זה, ובין היתר חטפו דיפלומטים רוסיים. ואז... פתרו את הבעיה ב-24 שעות. ואז ברית המועצות שלחה יחידת קומנדו, תפסו את הקרובים של אותם אלה שעשו, חתכו להם את הכל, ידיים, רגליים, אני לא יודע מה, קצת גרסו אותם, את החתיכות שלחו לאלה שחטפו, ואמרו, אם אתם תוך 24 שעות לא מחזירים, אז כל המשפחה ככה. אצלנו, יש, אני לא חשוב, אני לא מביע דעה, אני רק מראה לכם את ההבדל. אם אחד עושה משהו טרוריסטי, אז הוא אומר, מקסימום נהרוס את הבית שלו. אז הולכים לבגץ, אז כן עושים ולא עושים, כן עושים ולא עושים וכן עושים. מה עשו ברית המועצות? באו, שלחו, חתכו, שלחו את החתיכות ושחררו את כולם, ומאז לא נוגעים בהם. זאת אומרת, לא חוטפים אותם. וזה שוב, אני נותן פה את הדוגמה של הפחד. זאת אומרת, אפשר להגיד שברית המועצות
יש לה שם, הרוסים, ברית המועצות והיום רוסיה, אחת שצריך להיזהר מנה. לעומת זאת ארצות הברית אין מה להיזהר, ארצות הברית ביג דיל, מה היא תעשה לנו כבר? כן. פשוט מה שאנחנו לא עושים, וזה טעות, לוקחים את המושעים, כל היום מכניסים אותו לתוך של חזיר וכך קוברים. אז הוא לא יגיע לשמיים. בכל אופן, מה שחשוב הוא שיצא כך, שהוא בארץ ישראל הרי, נכון, ארץ ישראל היא במרכז העולם, ומה שקורה בארץ משפיע על הכל. יצא כך שהמוסלמים כבשו את ארץ ישראל מהביזנטים, ופתאום אחרי שכבשו את הארץ לא בקרבות מי יודע מה, ולא באיזה איכות צבאית מי יודע מה, או בתרגילים צבאיים מי יודע מה, באו המוני מוסלמים, עשו הורה הורה הורה, הפחידו את ה... את ה... את הביזנטים שהיו בסך הכל מעטים, חלק ברחו, חלק נכנעו, והיה עניין נוסף. והעניין הנוסף הוא איך אתה שולט. וזה גם קשור אלינו ביחס לפלסטינים. אם אתה, אני עכשיו לא בא ותראו, אי אפשר לתקן מה שהיה, וגם לא בטוח שהיה עוזר. אבל אם אני, היחס אל הנשלט, בין היתר קובע איך הוא יתייחס אליך. והייתה שנאה גדולה של חלק מהתושבים, ובייחוד היהודים, כלפי הביזנטים. ואז שבאו הערבים, למשל ניקח את היהודים, אז היהודים עזרו לערבים בכלל להשתלט פה. אתם רואים? איזה טעות גדולה, עשינו שעזרנו לחליף עומר לכבוש את ארץ ישראל, כי חשבנו סוף סוף ניפטר מהנוצרים, ומה קיבלנו? מה קיבלנו? טוב, זה חלק מהאירוניה של ההיסטוריה. אבל זה לא רק זה, גם בתוך הנוצרים היו כאלה שהם נוצרים מאיזה קאט אחרת, לא מאלה שהיו בביזנס, וגם הם עזרו. אז מצד אחד היו תושבים שעזרו, מצד שני הצבא כבר היה מותש, מצד שלישי חלק גדול מהצבא בכלל לא היה פה. ואז שהם השתלטו על ארץ ישראל, אז הם בלי קושי השתלטו גם על מצרים ועל כל בעצם המזרח התיכון, במקביל על עיראק, זה מהפרסים, לא מהביזנטים, ואז הדרך הייתה פתוחה להקים את האימפריה. זה כבר כמה מאות, זה שלושה חלקים. בואו נראה. כל מה שאמרתי נמצא פה, אז אתם רואים, אני גם... שקף הבא. אני הרבה פעמים הייתי אומר שמי שלא יודע לדבר, משתמש בשקפים. ובמחצאות הקודמות, מי שלא זוכר, הייתי אומר. אחר כך מה התברר לי? התברר לי שאנשים אוהבים שקף. וככה זה נחמד, אז בסדר, אבל זה לא אומר שאני צריך את השקף. אני יכול לדבר גם בלי השקף. אוקיי, אז דיברנו על זה, בואו נראה מה יש. נגמר. זאת אומרת, כן. אמרת שמה שמאפיין את מלחמות המוסלמים, קורא לזה טרור, נקרא לזה הפחדה. הפחדה. איך אתה מסביר את ההתנהגות עם הנוצרים שבאו במסעי הצלב, שהקרבות הסתיימו, שחררו אותם, לקחו להם את הנשק ושחררו אותם לנשם, תלכו הביתה ולא הפחידו אותם. לא הרגו אותם עד הסוף, לא השמידו אותם. זה נגמר בהסכמה והם הלכו הביתה. פעמיים. טוב, אז קודם כל... וזו מלחמה 100% מוסלמית נוצרית. נכון. תראה, קודם כל אני לא צריך להסביר כל דבר. אבל... זה נכון. לא צריך להסביר כל דבר, כי תראה... תראה, אתם באים ואומרים למשל, יש כאלה שאומרים שהצהל הוא הצבא הכי מוסרי בעולם, נניח רגע. ואז אתה בא ושואל, איך אתה מסביר כל מיני אירועים שהיו במלחמות? נגיד, ניתן לכם דוגמה, אחרי ששת הימים הלכה סיירת שקד להשמיד את החטיבה הפלסטינית, אחרי ששת הימים, שברחה לחולות מסיני, טסו במסוקים, גילו אותם והשמידו אותם. איזה מין דבר, זה ככה מתנהגים. זאת אומרת... יש מכל הסוגים. אם אני שופט נכון,
אז המנהיג של המוסלמים, של הערבים, באותו זמן שהוא זה שהיכה את הנוצרים, היה סלאח א-דין. וסלאח א-דין היה... אירופאי. היה אירופאי, אז כן, יש כל מיני. מצד אחד העריצו אותו, היה מנהיג, נולד במקום שנולד סדאם חוסיין, שם בעיירה שלו, והוא, כן, הוא דווקא עשה מסע ומתן עם ריצ'רד לב-ארי, והוא ככה היה... כן, כן. כך ש... תראו, יש כל מיני דברים, נקרא לזה, סטיות תקן. יש בכל... אין שום דבר שהוא מדויק, נכון? יש... שום דבר הוא לא מדויק, אבל אתה יכול להגיע, נקרא לזה במונחים, נקרא לזה סטטיסטים, לממוצעים. עכשיו, הממוצע אף פעם הוא לא נכון, אבל הוא נותן מגמה. הוא נותן מגמה. עכשיו... זה מה שהיה בתקופה ההיא, אבל ברוב המלחמות לפני זה ואחרי זה זה לא היה, ואני רוצה אולי לסיים במה שהתחילו פה. ובאו ואמרו, אתה אמרת, מה שמך? יעקב. מה המשפחה? ברגמן. אתה התקשרת אליי. אני ראיתי לפי הפנים, א', לא ראיתי אותך בעבר, ב', אתה שלחת לי מכתב. לא, אז אני לא הייתי ב... תיארתי לי שזה אתה. טוב, אז... אני כבר לא זוכר מה רציתי להגיד, מרוב שסטיתי, סטיתי מהעניין. הכל חשוב. כן, כן. מה אמר יעקב ברגמן? כן, כן, בזה פניתי אליו. שהנה מתברר שהערבים הם נכשלים בכל דבר שהם עשו. אז אני עניתי כבר אז ככה קצת שליפה מהמותן, יש דבר אחד שהם לא נכשלים. הם לא נכשלים בטרור. למשל, כשאני שמעתי את כל מה שהיה בפריז, תראו, אני לא רוצה להגיד לכם שישבתי שבעה או לא ישבתי שבעה. בוודאי שלא הייתי שמח. אבל מצד שני, הייתי מלא הערכה למבצע. ביצוע. לביצוע. מבצע יוצא מן הכלל. עשו מבצע, כמעט הייתי אומר, עלינו. לא שאנחנו לא יכולים או כן יכולים, אבל עשו מבצע. זאת אומרת, בעניינים האלה הם טובים, נו, אין מה לעשות. אבל יש עניין אחר. והעניין הזה שמימד הזמן או תפיסת הזמן של הערבים ושל המוסלמים שונה מתפיסת הזמן שלנו. וזה ברור. למה תפיסת הזמן שלהם שונה? כי אצלם הזמן זה הנצח, כי הרי אין מוות. לא, המוות לא קיים בכלל. נחיה פה, נחיה שם. אמנם גם היהודים וגם הנוצרים חושבים שיש איזה גן עדן וגיהינום, אבל אתם יודעים מה שאמרתי קודם, לא לוקחים את זה כל כך ברצינות. בסדר, גן עדן, אבל צריך לחיות פה, וגן עדן, בסדר. כמה שאפשר יותר מאוחר להגיע אליו יותר טוב. עוד רגע, אני רוצה לסיים. להבדיל. כל כך יהודים כן מאמינים. לא אמרתי שלא מאמינים. באופן מלא. לא אמרתי שלא מאמינים, ודאי שמאמינים באופן מלא, אבל... מברכים באריכות ימים. אבל מצד שני, אין כל כך סבלנות ליהודים, הרי יש ביטוי כזה, עם הפזיזה. זאת אומרת, לא כל כך, מה מעניין אצל הערבים? זה שמאמינים או לא מאמינים, ברור שהיהודים מאמינים, זאת אומרת, אלה שמאמינים מאמינים, והערבים מאמינים, אגב, יש טענה שאומרת שבין הירדן לבין הודו אין חילונים. למה? כי הערבים לא חילונים. אין דבר כזה ערבי חילוני. ערבי דתי, נגיד חרד, חרדליסט או מסורתי, אבל חילוני, מה ערבי חילוני? אז נכון שזה גם לא מדויק, יש, אבל מעטים מאוד. הנקודה היא לא הצד אם מאמין או לא מאמין, הנקודה היא אחרת. הנקודה היא הזמן. הערבים יש להם זמן. הם יכולים להגיד, קודם כל נתחיל עם מוחמד. מוחמד בהרבה מאוד מהמבחנים שלו נכשל, והוכה על ידי סופיאן, על ידי אחרים. ואז המודל הוא שעד שתשיג את המטרה, אתה צריך להיכשל. אצל היהודים זה לא ככה, לפחות אצל הישראלים זה לא ככה. כשאתה נכשל, אתה אומר, זהו זה, נברח מגוש קטיף. נכשל עוד פעם, נברח אני יודע, מלבנון. מה פתאום להיכשל? מה פתאום? אצל הערבים יש העניין, א',
שהם מבינים, כשאני אומר מבינים זה לא בראש, מבינים באמונה, שהכישלון הוא חלק מהעניין, עובדה, מוחמד נכשל, ובסוף תראו מה שהיה. אבל לא רק העניין הזה, בסופו של דבר מה שקובע זה שאתה תמשיך ותמשיך, ולמרות הכישלונות תמשיך, זאת אומרת אתה מוכן, כמו שאומרים אצל הבדואים, 10 דורות אתה תחכה עד שבסוף תעשה את נקמת הדם. נגיד אצל היהודים 10 דורות, אפילו לא שנתיים, אתה צריך לגמור את העניין ולהמשיך. ולא מעט אנשים שהיו ביניהם סכסוכים הכי גדולים, נעשו אחר כך חברים הכי גדולים, אוקיי, הסכסוך, נמשיך. פה לא, פה לא, פה ממשיך. יש לך זמן, יש לנו זמן, בסוף ננצח. ומנקודת מבט זאת, כשאתה בודק היום, יעקב, את מה שקורה במערב, אז אי אפשר להגיד שהמוסלמים כל כך נכשלים בכל מה שהם עושים. הם קודם כל משתלטים על המערב. הם משתלטים, מה? נכון שהם לא מצליחים בטכנולוגיה, אבל אתה יודע מה? אתה יכול לבוא ולומר מנקודת מבט מוסלמית, אילו הייתי מוסלמי, למה לטכנולוגיה? את הטכנולוגיה עושים היהודים, עושים הרוסים, עושים אמריקאים, אנחנו קונים מהם את זה. אלו, אללה נתן לנו נפט, יש לנו כסף, נקנה כל דבר, ובאמת הם קונים כל דבר. בשביל מה להתאמץ ללמוד פיזיקה וללמוד כימיה וללמוד פה וללמוד שם וללמוד כלכלה ומה אתה מלמד מנהל עסקים או משהו? בשביל מה צריך מנהל עסקים? יש נפט, עם הנפט אנחנו קונים כל מה שאנחנו רוצים, אנחנו מממנים את הטרוריסטים, הרי מישהו גם מממן את דאעש, מישהו מממן את אל-קאידה, ולפי כל מה שמדובר, סעודיה יש לה חלק בעניין, לרבות בתאומים יש חלק, זאת אומרת, סטנה שוויה. זאת אומרת, מה שאני רוצה לבוא ולומר, שנקרא לזה, בתפיסה הלחימתית המוסלמית, והמוסלמית בכלל, יש זמן, ובסופו של דבר, אם לא אלה שגורשו או ברחו מיפו לא יחזרו, והילדים שלהם לא יחזרו, אז הנכדים יחזרו, הרי הם מחזיקים את המפתחות עוד. תגידו, מישהו מכם מחזיק את המפתחות של הבית של הוריו או הורי הוריו בפולניה או בגרמניה? לא רוצים לעזור לשם, זה לא דומה. מישהו מכם בכלל... לנו יש יותר זמן, לנו יש יותר סבלנים. הנה, 2,000 שנה חכינו וחזרנו. לא בדיוק. ממש ככה? לא בדיוק, לא בדיוק. שומרים על שמות המקומות. תראה, אנחנו... אל תזלזל בנו. תראה, אנחנו... אני מזלזל. שמות המקומות זה הערבים דווקא. מי? אני מזלזל. תראה, ליהודים... תראה, היהודים, יש להם... לנו יש את היתרונות שלנו. לנו יש את היתרונות שלנו, והיתרון העיקרי שלנו, שאנחנו מסוגלים להתאים את עצמנו לכל סיטואציה. היינו ברומא, עברנו משם לגרמניה, עברנו משם לפולניה, עברנו משם לפה, ובכל מקום הסתדרנו. כן, שרידות. אנחנו, זה יצר בנו את הגן או את הכישורים של האיתור. אנחנו בהחלט מאלתרים מצוין. גם שלא צריך. כל הצרה היא שלא מספיק אלתור, צריך תכנון. ובנושא הזה של תכנון או ניהול או דברים כאלה... גם מאלתרים. זה הגרוע. תראו, למשל, אם אתה מדבר על הצד הצבאי, ובזה אני מסיים, אם אתה מדבר על הצד הצבאי, אחד הדברים הגדולים שהיה לפרוסים, מזה הם הביאו לגרמנים, שהיה להם תכנון מצוין, אבל גם אלתרו. וכשאתה רואה למשל את רומל, ואתה רואה את רומל במלחמת העולם הראשונה, מה הוא בסך הכל היה מלחמת העולם? הוא כתב ספר, אז מזה אפשר לדעת. הוא היה ממם, ובחזית הזאת הבולגרית, בתור ממם נלחם, והיה צריך עוד כוח ועוד כוח ועוד כוח, ואז ממם פיקד על אוגדה. תסכימו איתי, זה אצלנו, אצלנו זה עוד לא הגיע שממם... גם לא היה לוחם. מי לא היה לוחם? אייזנהאואר. הוא היה גנרל גדול, אף פעם לא... טוב, מישהו עוד רוצה להגיד משהו? כן. אני מבקש. כן, אני אתן לך. כן. הערה סמנטית. אתה טוען או טענת, ורבים כמוך, שהבדואים גנבים. אני רוצה לתקן את זה, הבדואים הם בכלל לא גנבים. לגנב יש קונוטציה שלילית בתרבות שלנו, הם מתפרנסים. נכון, מקבל. כן. אני חושב שיש... לא לוקחים מתפרנסים. כן. אני חושב שיש הבדל מהותי. הבדל מהותי
בין מה שאתה קורא הטרור של אנשי מוחמד. זה היה מלחמת גרילה. והיום, אני חושב, הממציא הגדול של הטרור האמצעי, שנקרא הטרור, כמו שיש קלצ'ניקוב שיורה, זה הרוסים. והם השתמשו בהבנתם את התרבות המערב. והוא השתמש במילים כאל the higher stupidity and the useful idiots. כיום, המערב מסביר את עצמו למוות, וההצלחה של ההפעלה של המוסלמים, את השיטה וההבנה של הרוסים את הכלי הנשק והטרור, הביא לי לכך שיאסר ערפאת קיבל פרס נובל. וכל הדברים האלה, ההתפתחות המדינית לגבינו וההצלחה שלהם, היא כתוצאה מהבנת הנפש שלנו, לא בגלל פחד, אלא בגלל זה שאנחנו מנסים להסביר בלי להבין מה שקורה לנו. מקבל, הלאה, מי עוד רוצה לדבר? כן. מפקד סיני בשאלה. מפקד סיני, דווקא לערבים, האם יש חוסר סבלנות להיכנס לגן עדן, לכן הילדים בני 12-13? כן. אתה אמרת קודם על האובמה של אמריקה מרחום חינוך וכולי היום. לא. אולי השאלה שהם הכרוכים זה בגלל הניסיון המר שלהם מאוד ב-30 שנים האחרונות, שבימיים אפגניסטן עיראק היה להם מספיק בעוץ, לא רצינות. תראה, זה נושא גדול שאני אדבר עליו בעתיד, ואני אתן לכם את המושג מרד בשר התותחים. אם אתה נכשל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, מגיעים אנשים ואומרים, מה, נהיה פריירים להילחם על... עם מפקדים כאלה, ואז מתחיל תהליך של קריסה. וזה קרה ברומא, וזה קרה בביזנס, וזה קרה כמעט בכל אימפריה, שבשלב מסוים הסתעבה, בשלב מסוים התחילו שלונות, וגם אצלנו, גם אצלנו עד מלחמת יום הכיפורים היינו נמרים, ומלחמת יום הכיפורים התחיל תהליך של מרד בשר התותחים. זאת אומרת, תגידו, מה פתאום אנחנו נלחם כשבנקו המלחמות לא שוות ובנקו המפקדים לא נתמקד וכו' וכו'. כן, כן. יש שני דברים. קודם כל, בנוגע למפגש בין המוסלמי למזרחי, ידוע כי מסגד עומר, מסגד כיפת הסלע, נבנה על ידי הארכיטקט ביזנטי נוצרי. המוסלמים לא יכלו לבנות אפילו את המסגד שלהם, היו צריכים לבנות לאיזה ארכיטקט נוצרי. דבר שני, מושג הזמן שהזכרת בתרבות הערבית המוסלמית, למעשה המושג זמן אצל סופרים ערביים מודרניים בכלל ובספרות הערבית בתור הזהב נפרד, זמן זה גורל. וכך הם מתפרשים גם כמה שירים של איבן גבירול בעניין הזמן שהוא הסמל הגדול ביותר. אז איך נסביר את זה? יש גם מושג שנקרא סבור, שזה הסבלנות. נכון. אצלם. טוב, אתם שואלים שאלות שהתשובה היא קוראי שעה שלמה, אז אני לא אשיב עכשיו. תשמעו, מה אני מציע? ואני תמיד מבקש. אם יש לכם שאלות או הערות או משהו כזה, תעשו בתחילת הפגישה, ואז אני אשאל.